אבל נפתח עם אייל גולן, שלמרות שהוא הסתבך לא פעם, ממשיך לקבל המון אהבה מהקהל. לפעמים, קצת יותר מדי. סוף שבוע לא שקט עבר על אייל גולן. מעריצה שככל הנראה לוקה בנפשה, הטרידה את מנוחתו של הזמר מחוץ לביתו ברחובות. האישה המוכרת לרשויות הסתובבה סמוך לביתו של גולן והציעה 60,000 שקלים לעוברים ושבים בתנאי שיפגישו אותה עם אלילה. יכול להיות, אתה יודע, נחמד, כשלא צריך, לפעמים אתה יודע, לתת לי טוף וכאלה. בסופו של דבר, המעריצה הפנאטית עזבה את המקום, רק אחרי ששוטר ליווה אותה למונית. מיליאם הפקות, החברה של גולן נמסר. אותה אישה הטרידה את מנוחת הזמר במשך שבוע, ולא נותרה לו ברירה, אלא לפנות למשטרה. ואת לא רואה שאת טועה. התקרית הזו בטוח לא עוזרת לאווירה האחורה שעוברת על הזמר בתקופה האחרונה, בעקבות הפרידה מרוסלנה רודינה. אבל לפחות הוא יכול להתנחם בעובדה שאחד משיריו מוביל את מצד השירים החתוכים ברדיו. לפי דירוג שערכה חברת הסטארט-אפ מדיה פורסט, השיר שבת של כדורגל הוא השיר שנפסק הכי הרבה פעמים בגלי הרדיו הישראלי. 2042 פעמים השיר הופסק באמצע, כמעט פי ארבעה מהחיים של הנוטוטים של חנן בנרי שסוגר את החמישייה הפותחת. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה.